אני שומע אנשים. אני יכול להגיד את המילה הזאת, וכבוד הרב, אני יודע שזה לא אני. מה, אני חרטט? כן. שנאמר חרטט, תחרטטו. מה הבעיה? אתם ציפסו. איפה הבעיה? חרטט. זה המצב? חרטט. איך התגעגעתי אלייך? דבר האחרון בעולם שזה היה בראש לו זה את. והיא? לא. עזב, תצחק עליי. מה קרה לך? אני נוסע וכמעט נכנסתי במסעית, אני רואה תחמולי. איזה מסעית. בלבל את המוח. והיא מבסוטית, מה אכפת לך? שקר. מותר שקר? מצווה לשקר. והיא? איך חיכיתי שתגיע בעלי? וזה הסיוט שלה שאתה תגיע. פה אין איזשהו בא, בית הזה הגיע, בר מינן מי הגיע. אתה לא מבין איך חיכיתי לך. באמת אתה לא מבין, לא חיכיתי לך בכלל. אתם מבינים איך זה עובד? צריך לדעת להיות שחקן. ביום הראשון זה יהיה משחק, ביום השני זה יהיה משחק, האישה הזאת יקבל כוח, הבא לקבל כוח, זה ייתן, זה ייתן, אנחנו עולים. אבל, אחת הבעיות הכי גדולות, שימו לב. האישה אומרת לבעלה, אתה לא מבין, בעלי, איזה, אין כמוך. יאללה, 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 את עם השטויות שלך, אני יודע שאתה מבלבל את המוח. שימו לב, אם נסה להתעלות, הוא מחבא אותה. אתה יודע מה אתה תקבל? אתה תחבא אותה, יתחבא אותך, שתיכם תחבאו, והבית הזה יהיה דועך והולך ויורד. עכשיו, אם אתה תמשיך עם המשחק שלה, אפילו שאתה חושב שזה משחק. לא, באמת, לא, תודה רבה, אתה יודע, מחמיאה לי, איזה מחמיאה, יודע, מבלבל את המוח. היא מבסוטית ממה שהוא אמר. עכשיו זה הולך ועולה, בהתחלה זה משחק וזה נהיה אמיתי. שימו לב, אתן לכם דוגמה. איך בן אדם מתחיל לעשן? שאלה, כולם מקשים, למה לא מברכים על הסיגריה הראשונה שהחיינו? כי הסיגריה הראשונה הייתה בשירותים. ואי אפשר לברך שם שהחיינו. זה בעיה. אבל אתם יודעים מה מעשנים? הוא רוצה לראות גבר. הסיגריה הראשונה הוא השתעל. בשנייה הוא פחות השתעל, בשלישית וואלה נכנס, וואלה יצא, עוד סיגריה, עוד סיגריה, אחרי זה זה כבר נהיה רציני. שמתם לב, זה התחיל בצחוק. בן אדם למד לקלל בר מינן, הוא לא יודע מה זה לקלל מהבית, אבל הוא שומע את החברים והוא רואה שמי שמקלל נראה גבר כביכול. הוא זרק כללה והוא מרגיש שזה לא, הוא מתבייש. עוד פעם הוא זרק כללה, לאט לאט רבותי הכללה נהיית חלק ממנו. איך שהוא אומר בוקר טוב, 17 כללות ביחד עם זה כמניין טוב, שולח. תגידי, אתה רציני? אתה לא מתבייש? זה כבר נהיה חלק ממנו, זה התחיל במשחק. אותו דבר רבותיי, מילים טובות, אם נתחיל אותם במשחק, הן הופכות להיות חלק מאיתנו, אישה.